ברוך שפתיים משק. מוריי ורבותיי, אנחנו בפרשה הזאת מתחילים לקרוא את הנדודים והאיסורים והצרות שעבר יעקב אבינו עליו השלום. ועליו הפסוק באיוב אומר, לא נחתי ולא שקטתי ולא שלבתי ויבוא רוגז. והגמרא דרשה, לא נחתי מעשיו ולא שקטתי מלבן ולא שלבתי ממעשה דינה ויבוא רוגז, קפץ עליו רוגזו של יוסף. יעקב אבינו עליו השלום כל חייו היו ייסורים. היה לו רק 17 שנים ראשונות ו-17 אחרונות. 17 ראשונות שנולד לו יוסף. כמו שכתוב פרשת וישב, הפרשה הבאה, אלה תולדות יעקב יוסף בן 17 שנה. ויוסף היה גורם ליעקב אבינו נחת רוח גדולה מאוד מאוד. למד אצלו תורה. והיה מאותה נשמה, תראו בילקוט שמעוני הביא למעלה מ-30 דברים, מה שקרה עם יעקב קרה עם יוסף. יעקב אחיו שנא אותו, יוסף אחיו שנאו אותו. יעקב נולד בבטן אחד עם אח אחד עשיו, יוסף נולד בבטן אחד עם להבדיל בנימין. יעקב מתה עליו אמו, רבקה, מה שכתוב בתורה. כך יוסף, נפטרה רחל והוא היה יתום. דרשו רבותינו, והיא יוסף יפה תואר ויפה מראה, ראשי תיבות יתום. אז מה שעבר איתו, עבר איתו. אחר כך, יוסף מסכן ירד למצרים, לארץ אחרת, ושם נפטר גם יעקב, ירד למצרים ונפטר שם. יוסף חנתו אותו, גם יעקב חנתו אותו. יוסף הביאו אותו אחר כך לארץ ישראל לקבורה בשכם, גם יעקב אבינו הביא אותו לקבורה במערת המכפלה. בקיצור, שם המדרש מעריך. צריך להבין מה העניין שיעקב ויוסף ויעקב אבינו, למה צריך ככה לסבול? עוד יותר, במדרש כתוב שכשירד יעקב למצרים ראוי היה לרדת בשלשלאות של ברזל, זאת אומרת כמו אסיר, אלא שמהשמיים רחמו עליו, שלחו קודם את יוסף ועשו אותו מלך במצרים, ואז ירד יעקב בכבוד גדול ויאסור יוסף מרכבתו ובא נשק את אביו והושיב אותו בארץ גושן, והיה ליעקב אבינו חיים מאושרים 17 שנים האחרונות. מה שכתוב, היה יעקב בארץ מצרים 17 שנה. והאמת, השאלה נשאלת, היה ראוי לרדת בשלשלאות של ברזל? של מה? למה השלשלות של ברזל? על מה? אברהם אבינו לא קרא לו דבר כזה, יצחק אבינו לא קרא לו, יוסף לא היה לו כך. למה יעקב צריך לסבול? ולמה הוא צריך לצעוק, לא נחתי ולא שלבתי ולא שקטתי? זו שאלה שהיא מביאה לאדם מבוכה. אלא הביאור האמיתי הוא, רבותיי, והמקורי, שיעקב אבינו הוא היה אדם הראשון. מה אומרת? בפירוש. שופרי דיעקב מעין שופרי דאדם. היופי של יעקב אבינו היה היופי של אדם הראשון. למה? אדם הראשון הוא הראשון שנברא בעולם. לא היה יפה תואר כמוהו. כמו שהגמרא אומרת, הכל בפני שרה כקוף בפני אדם. שרה בפני חווה
כקוף לפני אדם. אדם וחווה הם יצירי כפיו של השם יתברך. נבראו הכי יפים, הכי מושלמים, הכי בריאים בעולם. אחר כך העולם מתחיל להשתנות, כמו שהשאלה הידועה המפורסמת, למה הקדוש ברוך הוא ברא לוויתן, וברא אותם זוג. זה לא הלוויתן הזה ששמים באקווריום, זה אפילו לא סרדין, זה סתם ליצנות. לוויתן זה, תקרא בספר איוב, יש פרק שלם. הוא שותה את כל מי הירדן בגמיעה אחת, עושה הם, בונע. אם הוא יבוא כעת אצל איראן, את כל איראן בונע ברגע אחד. בשבילו זה לא, והגמרא אומרת, ישמח כי יגיע ירדן אל פיהו. ככה הלוויתן. אז הלוויתן ברא אותם, זכר ונקבה. למה? וראה שהם, אם יולידו בנים, יחריבו את העולם תוך שנה, לא יישאר עולם. מה עשה? הנקבה שהת אותה, מלך אותה לצדיקים לעתיד לבוא. השברה מראש רק אחד. אי אפשר. כל דבר בעולם זוגי. יום ולילה. ויהי ערב ויהי בוקר. חושך ואור. שמיים וארץ. אדם וחווה. כולם זוגות, זוגות, זוגות. הכל ככה נברא. עכשיו, אז טוב, יברא לוויתן וישים אותו. למה צריך למלוח? אנחנו רוצים טרי, לא רוצים מלוח. אתה הולך כעת לחנות לקנות דגים בשבת. אתה קונה דג מלוח, תענה לי, הלו. לא, אתה קונה דג טרי. אז למה אנחנו נאכל לוויתן מלוח? אלא זה הלוויתן, מתי נברא? ששת ימי בראשית. ששת ימי בראשית, הבריאה הכי טובה שבעולם. הכי משובחת. הטעם שלו, טעם נפלא מאוד. לא דומה לשום דג אחר. וכך מביא המדרש. תראו בספר סוכה בציון, הבאנו את המדרש הזה, שהלוויתן, אחרי שאוכלים ממנו, מי שאוכל אותו, לא רוצה לאכול עוד כלום, נהיה שבע. אז הוא, הטעם שלו הכי משובח. למה? כי הוא נברא בששת ימי בראשית. כל מה שנברא בששת ימי בראשית, זה אורגינל. הוא טעם משובח. השאר זה מינים ממינים שונים. אז יעקב אבינו עליו השלום, הוא היה נשמת אדם הראשון. והוא בא לכפר על מה שאדם הראשון חטא בעץ הדעת. וידוע שאדם הראשון 130 שנה, הוא ישב בקרח, וכך מובא פרקי דרבי אליעזר, היה בנהר גיחון, והעלה זרדים על צווארו, העלה כל מיני קוצים וברקנים 130 שנה. גם יעקב אבינו, 130 שנה שלו אלה, היו כולם איסורים. היו איסורים על גבי איסורים. ולא נח רק ב-17 שנים האחרונות. זה ה-17 שנים שהיה במצרים, ואחרי זה נפטר. הרי נפטר בין 147. מה שכתוב בתורה, ויהי יעקב בארץ מצרים 17 שנה. ויהי ימי יעקב שני חייו 7 שנים ו-40 שנה. אולי כדאי לסגור את הישרוח. קר. קר, נכנס רוח. כן, לא. אז, אם כן ראינו שיעקב אבינו חיפר על מעשה האדם הראשון, ולכן היה צריך לרדת למצרים. לא, אל תשים. לכן היה צריך לרדת למצרים, של כוח. ולמה למצרים? כי כל הנשמות הקדושות והטהורות שהיו באדם הראשון, לאן נפלו? נפלו במצרים. ולכן יוסף היה צריך לבוא למצרים, לקחת את אותם נשמות, ותראה בספר, בסוף פרשת ויחי, שמה
באים הכומרים, קורא להם הכהנים, באים ליוסף, למה נמות לעיניך, תנה לנו, הוא ביקש מהם להיות מעולים, מל אותם, מל אותם, למה? שמה למול אותם? אלא הוא ידע, אלה נשמות טהורות, אלה נשמות שבאו מאדם הראשון, והוא יוסף ירד למצרים בשביל ללקט אותם, לאסוף אותם, להוציא אותם משם. זה שאתה רואה יצא גם, ובעדן מעקתה, מהמוסד, מאיפה באת? ולכן היה צריך יוסף הצדיק לאסוף את כל אותם הנשמות, לקט אותם, להוציא אותם מצרים. ולכן תראה בפרשת בו, וגם ערב רב, עלה איתם. מי זה ערב רב? זה נשמות מעורבות. כל הנשמות שנפלו בתוך החיצונים היו צריכים לצאת ממצרים, ואז יצאו כל צבאות השם מארץ מצרים. ואם לא היה יוסף שם ולא משה רבנו מוציא אותנו, איך אנחנו אומרים בהגדה? עדיין אנחנו בנינו ובני בנינו שעובדים היינו לפרעה במצרים. מסכן הילד הזה, מה הטעם הפשע? למה הבאת אותו לכאן? קח אותו לישון. סלו, מסכן. צער בעלי חיים. בקיצור הדברים, תשאיר, עזוב אותו, עזוב אותו. אם הוא רוצה, יבוא ישן לידי, פה. אז, קיצור הדברים, ראינו שיעקב אבינו, הוא בא לכפר עלינו. אותו דבר מה ששואל הזוהר הקדוש, הזוהר הקדוש רבי שמעון בר יוחאי עליו השלום, שואל, הרי יעקב אבינו התברך, ויתן לך האלוהים מטל השמיים משמני הארץ, ורוב דגן ותירוש, יעבדוך עמים וישתחוו לך לאומים, הווה גביר לאחיך וישתחוו לך בני אמך, עורריך ארור וברכיך ברוך. איפה הברכות האלה? הוא סבל כל החיים שלו. אלא אומר רבי שמעון, אמר יעקב אבינו לקדוש ברוך הוא, אני לא רוצה את הברכות בשבילי. תשמור אותם, את כל הברכות האלה, שאבא שלי ברך אותי, לבנים שלי לעתיד לבוא. מהרה יבוא משיח, שלא יקטרג עלינו המקטרג, ויבוא השטן, ויבוא לקטרג, מה עושה הקדוש ברוך הוא? בא יעקב אבינו, אומר לו, תביא. ויתן לך אלוהים, ייתן לשמיים, שייתן לנו כל מה שצריך, אפילו לא ראויים. כי מה נעשה? עד מתי נשב בגלות הזאת, כל הזמן נסבול? בוא, יש פה מקום השבט, תיכנס. תיכנס, בכבוד. לכן אמר, כל הברכות האלה, לא רצה לקחת אותם. אמר, אני רוצה שיהיו לבנים שלי לעתיד לבוא. תראו כמה יעקב אבינו אוהב אותנו ודואג לנו. לכן תדעו שעד עכשיו, זוהר אומר, האבות במערת המכפלה ישנים. למה הם ישנים? כי נפטרו, אבל ישנים. למה ישנים? אומר שאנחנו עושים אבונות, חס ושלום, עולה עשן של האבונות, כמו אלה עושים על האש. אתה לא רואה עושים על האש, וזה עושה עשן. עולה העשן, נכנס בנחיריים של האבות, והם נרדמים. מתי הם מתעוררים? שלוש פעמים ביום. בשעה שאנחנו באים להתפלל, שחרית, מנחה וערבית, אז אנחנו אומרים, אלוהינו ואלוהי אבותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק, אלוהי יעקב. תכף ומיד הם מתעוררים. ונשארים מהרים כל העמידה. והאדם, איפה הראש שלו? והוא בשדה התרופה, בבנק, בקופת חולים, בחנות הפיצה, ההוא על הפלאפל, ההוא אני יודע מה, כל אחד יש לו איזה תוכניות. והאבות שומעים את התפילה והם מעלים אותה. אחרי התפילה ישנים בחזרה. לכן אומרים בתפילה, הוא מקיים אמונתו לישני עפר. הם ישנים באפר, עד שיגיע הזמן, הם יקומו בעזרת השם. איך אומר תנא דבי אליהו, אליהו הנביא, שלושה ימים לפני שיבוא משיח,
יעמוד על הרי ירושלים ויצעק, אברהם אבינו, די לך שינה, קום. הגיע הזמן לגאולת ישראל. יצחק אבינו, די לך לישון, קום. הגיע הזמן לגאולת ישראל. יעקב אבינו, די לך שינה, קום. הגיע הזמן לגאולת ישראל. אז ככה יהיה לעתיד לבוא. זה תלוי באבות, כל המפתח באבות, והאבות מחכים לנו שאנחנו נתפלל, נשוב בתשובה ונקיים את המצוות כמו שצריך, יהיה להם נחת רוח. אברהם אבינו תיקן שחרית, יצחק תיקן תפילת מנחה, יעקב תיקן תפילת ערבית. אם אנחנו מתפללים את שלושת התפילות האלה כהוגן ובכוונה, על ידי זה התפילות עושות רושם. שם יעשה אדם, אומר, אני בא להתפלל, אבל באים לי מחשבות באמצע התפילה, נזכר מכל הבעיות. היה לי בחנות, זה בא לקח בהקפה, זה לא רשמתי, זה אני חייב בבנק שם לשלם, אמרו אני צריך לסדר, מה אני אעשה? אני רק נזכר, אשתו אמרה לו, תיזהר דיר בלק, היום אתה לא חוזר הביתה, אם אתה לא קונה 2 קילו ארטישוק. מאיפה יביא לארטישוק עכשיו? אתה יודע. אז הוא מתחיל לחשוב באמצע התפילה. מה יעשה? בא לו מחשבה. כותב ספר הגן, גן עדן, מלשון גן עדן, אומר שאדם צריך בתפילה שהוא מברך שם השם, מזכיר שם השם, הרי כתוב יוד כה וו כה, ואנחנו לא אומרים יוד כה וו כה, אסור לומר, אלא אומרים א' ד' נ' י', אבל כתוב יוד כה וו כה. הגמרא אומרת, בעולם הזה לא כפי שאני נכתב, אני נקרא. אני נקרא ביוד כה, אבל נקרא באלף דלת. אבל בעולם הבא, שם נכתב ביוד כה ונקרא ביוד כה. שם מזכירים הוויה. כמו בית המקדש, הכהן הגדול, ביום הכיפורים, מה היה עושה? היה מזכיר שם המפורש שנכתב בקדושה וטהורה, מזכיר אותו בפה. מה מזכיר? שם הוויה. אבל איזה ניקוד אנחנו לא יודעים. זה סודי. היה כל פעם ניקוד אחר, והכהנים והעם העומדים בעזרה, שהם שומעים שם המפורש יוצא מפי כהן גדול בקדושה וטהרה, היו קוראים ומשתחווים ונופלים על פניהם ואומרים ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. נזכה בקרוב בעזרת השם בשנה הקרובה להיות בבית המקדש ביום הכיפורים, נתפלל שם ויחפר לנו כל העוונות ונראה את כל המתים שיקומו, ואהרון הכהן משרת שם, מיליארדים של יהודים יבואו שם, יהיה מקום לכולם, נפלא ופלא. אז אומר עכשיו, האבות הקדושים הם התפילה בידיים שלהם, והם מעלים את התפילות שלנו למעלה. עכשיו יעקב אבינו היה במצרים, ירד למצרים, ירד והלך לקבל עליו, לכפר מה שהתקלקל אדם הראשון, כי זה הוא בעצמו. יעקב זה היה אדם הראשון, לכן היה צריך לבוא ולסבול את כל הסבל הזה ולעבור. אז עכשיו אומר הרב הגן, אני חוזר לדבריו, מה יעשה אדם? בא לי פתאום מחשבה באמצע העמידה. בינתיים הפה ממשיך לרוץ. שיבנו אבינו תורתך, קרבנו מגיע, נזכר, וואי, אשתי אמרה לי לקנות זה ושכחתי, מה אני עושה? והוא ממשיך, ברוך אתה השם הרוצה בתשובה, ואפילו לא יודע מה הוא אומר. אומר, תעצור, תכוון, אתה רואה שם הוויה, כתוב שם הוויה, ברוך אתה השם, ואתה אומר עדנות. כמה יוצא שם הוויה, הגימטריה שלו? 26. כמה? 26. כמה יוצא שם הוויה? 26. 26, נכון? ושם עדנות כמה יוצא? 25. עשית חשבון פעם? בדרך. תעשה עכשיו. א', ד', זה 5. נ', 50. ויוד 10, 65, נכון? 101, 65 ועוד 26, כמה יוצא? 61. 61.
91. איך אתה אומר בסוכות, תשר סוכה ולולב, מכיר את השיר הזה? לא מכיר. תשר שירים של אשכנזים. ימים על ימי, זה השיר של... סוכה ולולב. איך שירה? מה אומרים שם? סוכה ולולב, השם ככתבו וכקריאתו, כמספר סוכה, מספר רועדה, שם של... שם השם, ככתבו יוד כבבקה. וכקריאתו, א' ד' נ' י', כמספר סוכה, מספרו עלה. כמה יוצא סוכה? סוכה עם וב, סמך וב וכף ה. תיקח, תעשה, שים את הוב שמה ואת ה' תיקח. סמך ה' זה אדנות. כף וב, הוויה. 91. אומר הרב הגן, תשמעו טוב, אל תגידו שלא אמרתי לכם. זה עצה. אם בא לאדם מחשבה באמצע התפילה, מיד יכוון הוויה אדנות. יוד א' כד' ו' נ' כ' אם אתה לא זוכר, תכוון הוויה יוד כרב כ' אדנות א' ד' נ' י'. באחד, כמה גימטריה? 91. 91, איזה אותיות אלה? צא. אומר צא, תגיד למחשבה, צא מפה. אני עכשיו מתפלל, אני עכשיו מדבר עם הקדוש ברוך הוא. יש לאדם, כל אחד מאיתנו, ביום שלוש פעמים ראיון עם השם יתברך. אתה יודע איזה זכות זאת? פגישה. אנחנו עומדים שלוש פעמים ביום עמידה לתפילת האצילות. אתה עולה עד עולם האצילות. ואתה עולה מדבר עם הקדוש ברוך הוא. מדבר איתו לשון נוכח. אדוני שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך. אך אתה אומר ברוך אתה השם, אתה. אתה מדבר איתו, אתה נכנס אליו לאחד. ולא רק זה, תראו תפילת שחרית, איך אדם זוכה מתפלל אותה, שמתפלל אותה כמו שצריך. היא ארבע עולמות הוא עולה וכל העולמות עולים בגללו. הוא בא מהעשרה הראשונים מבית הכנסת. עם ציצית ותפילין ונשק ידו על המזוזה ועומד מתפלל ומתחיל אלוקינו ואלוקי אבותינו שמתחילים אדון עולם קם, יש שם אמר רבי שמעון הרבית ידי בצלוטין יש בתחילת הסידורים, מכירים? אחר כך יבון אלמה וכן על זה הדרך, מתחיל תפילה זה כל זה עולם העשייה עד הקדיש של הודו קדיש של הודו מעלה לעולם העשייה, לעולם היצירה. אומר הודו, ברוך שאמר, הללויות, עד איפה, עד איפה, טיפול עליהם, אמת ופחד. כולם התטבעו בים הגדול. עכשיו יש נושאת מטוסים אמריקאית שם בפרס, ובעזרת השם הקדוש ברוך הוא יטביע את כל אויבי ישראל בים יש הרבה מקום בים, יש בשביל כולם יאללה, גרש את כולם ואז אם לא השם ימלוך לעולם ועד הרי בשירת הים הגמרא אומרת שמה יש כל מה שיהיה בגלויות בכל הניסים והנפלאות יש שמה ענייני המשיח יש שם תחיית המתים, יש שם גוג ומגוג, יש שם קיבוץ גלויות, הכל יש בשירת הים. והכל אנחנו נראה עין בעין. ואחר כך עולים לעולם הבריאה. זאת אומרת קדיש, ברכו, עולים לעולם הבריאה. ואז יוצר אור וברא חושך, שלום, ברא את הכל. אומר קדושה ושמה ישראל, אחר כך מגיעים לתהילות, נכון? צריך לעמוד, אתה עומד בתהילות? למה עומדים בתהילות? שכינה מגיעה, איך? שכינה מגיעה. למה אתה עומד, אני לא שאלתי אותך, אתה גאון ישראל, למה עומדים בתהילות? אומר הזוהר הקדוש,
מפני המלך הגדול והנורא, הוא הקדוש ברוך הוא, יורד מהשמיים ובא לקבל את התפילה. אז אנחנו עומדים, לפי הפשט עומדים בגלל שאני לא אבוא ועמוד עמידה ככה ברגע האחרון, אלא צריך הכנה. לכן גם בקדיש של מנחה לפני עמידה עומדים, קדיש של לפני ערבית עומדים, כדי להתכונן איפה אני עומד, יהיה הכל מסודר, שאתחיל ישר יחד כולם, השם שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך. אבל בשחרית אין לנו קדיש, כי צריך לסמוך גאולה לתפילה, נכון? אז מה עושים בשחרית? עומדים כבר בתהילות אל עליון גואלם, כי אז הקדוש ברוך הוא מופיע בבית הכנסת. איך שהחזן אומר תהילות, שומע? מיד הקדוש ברוך הוא בא. חול, שבת, ימים נוראים, חגים, מועדים, הקדוש ברוך הוא מגיע. ואז אנחנו עומדים לכבודו. תהילות אל גואלם, ברוך הוא מבורך, משה ובני ישראל. ואז אתה עומד, גאל ישראל, מיד מתחיל את העמידה. והקדוש ברוך הוא איתנו. עד חזרת השץ, גומר, אומרים וידוי. למה אומרים וידוי? כי אז בא שטן, רוצה לקטרג על התפילה. כדי שלא יקטרג, מה אנחנו עושים? אומרים לקדוש ברוך הוא, חטאנו, סקט, לא תדבר. אתה אוכל, שאוכלים לא מדברים. די לך שאתה אוכל. אז אומר וידוי, כדי שנודה על העוונות שעשינו. אחרי שמודה על העוונות שעשינו, אומרים ויעבור וכל הסדר. עכשיו, מה יוצא מפה? שתראה זכות האבות מה עושה. עכשיו נחזור רגע ברשותכם לפסוק הראשון. וישלח יעקב מלאכים אל עשיו אחים, ארצה שעיר שדה אדום. וישלח יעקב מלאכים, כתב שם ראשי, מלאכים ממש. מה זה מלאכים? מי אלה המלאכים? לפני זה קראנו בסוף הפרשה, מה היה הפסוק האחרון, אתה זוכר? מה היה הפסוק האחרון של הפרשה הקודמת? ויעקב הלך לדרכו. ברוך הבא רב חכם. בוא לכאן, בוא פה לידי. תביא, יופי, כיסא לבן הביאו לך. רק חמור לבן לא הביאו, של המשיח. ויעקב הלך לדרכו. תקפוץ מעליו. ויפגיעו בו מלאכי אלוהים. ויאמר יעקב, כאשר העם מחנה אלוהים זה, ויקרא השם המקום ההוא מחניים. אומר הרמ"ק עליו השלום, בן משה קורדבירו. ויעקב הלך לדרכו, ויפגיעו בו מלאכי אלוהים. אומר, יש שם מרכבה שדבה, כל המלאכים. ואיפה הם רמוזים? רעם. כאשר רעם, רעם ראשי תיבות, רפאל, אוריאל, מיכאל. איפה הרביעי? מי זה הרביעי, מי חסר פה? איך? גבריאל חסר. או, גבריאל, בראבו עלק. אין פה מישהו, קוראים לו גבריאל? יופי, יש כמה. הנה, שיהיה בערך ימים. אז גבריאל, איפה גבריאל? אומר גבריאל זה גבורה. גבורה זה שם אלוקים. רמוז בשם אלוקים. ויעקב הלך את הכל, ויפגעו בו מלאכי אלוהים, תכוון זה גבריאל. והיה יעקב כאשר רעם, רפאל וראל מיכאל, כאשר יעקב מחניים. עכשיו תדעו מלאכים, ניתן לכם קצת הסבר קצר, שאדם יבין מה אדם עושה. מה יש לכל יהודי ויהודי, איזה כוח יש לו, שעושה רצון השם. קודם כל, כל אדם מאיתנו, מיום הבר מצווה, יש לו שני מלאכים מלווים אותו. כך כתב הרמב״ם, ממינו ומסמולו. והם, גם בזוהר כתוב אותו דבר. המלאך בצד ימין זה יצירתו. זה ממתת שר הפנים. הוא יצר הטוב נמצא בצד ימין.
המלאך בצד שמאל, בר מינן שלא תדעו, זה השר של אובמה. מכיר אותו? אני לא מכיר אותו, לא, יותר טוב לא להכיר אותו. זה בר מינן סמך מם, הוא יצר הרע. הוא מסית את האדם לעשות עוונות. או הוא יושב ללמוד שיעור, מביא עליו תרדמה. אומר לו, לא ישנת, יש להקל. או בא באמצע התפילה, מביא לאדם, מדבר דברים בטלים, אומר לו, זה מצווה, יש איזה עניין מצווה, מדבר עם השני בבית הכנסת. וכן על זה הדרך, כל הזמן מפריע לו. או מביא לו לאכול איזה משהו, או מביא לו משהו לשתות. וכל רגע מסית אותו. אומר לו, אתה רעב, אתה צמא. היום אתה עייף, אל תלך לשיעור. אז ממקד, זה יצר הרע. יצר הטוב שומר עליו. אלה שני מלאכים שעם האדם. יש, זה סוג אחד של מלאכים. יש מלאכים שהם נבראים מהמצוות שאנחנו עושים. עכשיו אתה יושב ללמוד תורה, שומע כל פסוק ופסוק. אתה אומר, וידבר אדוני אל משה למור, אתה יודע כמה מלאכים נבראו? בוא תספור. כל הברה נברא מלאך. וידבר. וי אחד. דה שתיים. בר שלוש. אדוני עוד שלוש. אל זה עוד אחד, נהיה שבע. משה נהיה תשע. למור עשר, אחד עשרה. הנה, אחד עשרה מלאכים בראת וידבר אדוני אל משה לאמור. וכן זה, תעצה ותספור. לכן תדעו, אם אדם קורא, לומד למשל, קורא משנה, קורא גמרא, קורא מה שקורא, בורא לפחות 300 מלאכים בדקה. אני ספרתי את זה. תעקוב אחרי החזן שקורא בתורה, 300 מלאכים בדקה. לא 200, 200 זה בשביל מושב זקנים. חבל. אבל אנחנו קוראים 300, יש לי פה, מה אני אעשה? זה את זה? ברוך אתה, אדוני, אלוהים מלך העולם שהכל נהיה מדברו. אז זה, הבנו עכשיו, זה מלאכים שנבראים מהמצוות. יעקב אבינו, היה עושה מצוות כל ימיו. שלח מלאכים, איזה מלאכים? המלאכים שנבראו מהמצוות שהוא קיים. אז אלה מלאכים, סניגורים שלו. שלח אותם. זה סוג אחד של מלאכים. יש עוד מלאכים, לדוגמה, הזוהר הקדוש כמה כותב בפרשת תרומה, איזה מעלה, מי שיוצא מהבית שלו בבוקר עם ציצית ותפילין. ותאמינו לי, כדאי שאדם לפחות פעם בשבוע יעשה את זה. גם מי שלא רגיל, יעשה פעם בשבוע. זמן ציצית ותפילין, נסתכל בלוח, זה שעה לפני הנץ החמה. זה לא כמו שכתבו פה בלוחות. באזור שלכם, כל אחד יש לו שלט, מזיז את השמש איך שהוא רוצה. זה לא ככה. זה שעה, גם אנחנו בירושלים כך עושים, שעה לפני הנץ, אתה בבית מתעטף בתלית, אחר כך מניח את התפילין, יוצא, שם מעיל, לא מעיל, לא מעיל, איך שמזג האוויר זה. שם יד על המזוזה מנשק, אומר רבי שמעון בר יוחאי, ארבעה מלאכים מלווים אותך. איך נהיה ארבעה? הוא אומר, בוא נעשה לך חשבון. אחד מהציצית. שתיים, תפילין של יד. שלוש, תפילין של ראש. ארבע, מזוזה. אז הבנתם? ציצית, תפילין של יד, תפילין של ראש, מזוזה. והם הולכים לפניו, מסביבו. ואיפה שהוא הולך, הם צועקים, פנון אתר לדיוקנה דמלכה, תפנו דרך לדמות המלך. זה אתה, היהודי, אתה, ואתה, ואתה. כל אחד דובש ציצית ותפילין, הוא באותה שעה בדמות הקדוש ברוך הוא כביכול. ואז אומר לאחים, כולם פוחדים ממנו, מפנים לו את הדרך, והולך עד בית הכנסת. נכנס בית הכנסת, שם ידו על המזוזה,
זה טוב להרגיל היום, הדור הצעיר לא רגילים בזה, לא טוב. תדעו רבותיי, אנחנו לא יודעים לחנך. היום לא יודעים לחנך. אדם נכנס לבית הכנסת, לא כמו שנכנס לבית, אלא זה בית השם. ישים ידו על המזוזה וישתחווה, ואומר, ואני ברוב חסדך אבוא ביתך, ישתחווה לך על קודשך ויראתך. בזוהר הקדוש כתוב, שלושה אבות מלווים אותו. ואני ברוב חסדך אבוא ביתך, זה אברהם, חסד. ישתחווה לך על קודשך, זה יצחק. ביראתך, זה יעקב, הירא ויאמר, מנורה המקום הזה, אין זה כי אם בית אלוהים, וזה שער השמיים. אז ממילא שלושה אבות. אז תראה מה זה זוכה. שאל אותי אחד, מה קורה בשבת? בשבת בסדר. שבת, המלאך אחד של שבת, של הטלית, ועוד מלאך של המזוזה, הם כמו מיליארד מלאכים של חול. זה לא אותם מלאכים. שבת, אתה לובש אותם בגדים? לא. המעיל אולי כן. אז תקנה גם מעיל, יהיה רצון, יהיה עשיר, תקנה מעיל מזהב לשבת. רק שמור עליו שלא יגנבו לך. אז בשבת אני יש לי בגדים אחרים, מחליף בגדים. לובש בגדים של שבת. אז גם המלאכים אחרים. זה לא אותם מלאכים של חול. אתה עוד יותר, רבנו ארי כותב, שכאשר לובש את החולצה של שבת, יכוון מלאך שמו זהרי, זין, הרש, יוד, א', למד, אסור לי להגיד את השם מלא. אחר כך, שלובש את המעיל, או הג'קט, או הסוודר, או אני יודע מה, בגד עליון, מלאך שני, קוראים לו א', כף, ת', רש, יוד, א', למד. זה מלאך בכתר, זה עליון. מה שראה רבי ישמעאל שפעם נכנס לפני ולפנים. אז יש, תראה לך, אפילו הבגד של שבת, יש לו מעלה וחשיבות יתרה. כל שכן הכובע, וכן על זה הדרך, כל הבגדים, כמה הם, כמה זה, מה זה שבת קודש. אדם צריך להיות שבת איש אחר. יש לנו נשמה יתרה, יש לנו קדושה, טהרה. מה יש לנו בשבת? משהו פנה. איפה? מיום ראשון עד יום שישי, לקראת שבת, נחשפה נפשי. עליו השלום, רבי אברהם בן עזרא, כך כתב. אז תראה מה זה שבת קודש. נתן לנו את השבת, וזה רק לעם ישראל. נכון? טוב שאתה מאשר לי. עכשיו, אז יוצא אלה מלאכים שנבראים מהמצוות שאדם עושה. ישב למד תורה, מלאך נברא מזה. ואיפה ראינו? יש גמרא מפורשת. אני לא מקלל לכם איזה דברים חדשים. גמרא אומרת שמעשה היה פעם, בזמן התלמוד, תלמיד חכם אחד נפטר, ובאה אישה אחת לבית הכנסת, בית המדרש. אמרה להם, בעלי הוא היה ערירי, לא היה לו ילדים, לא היה לו אף אחד, ונפטר, אין מי שיטפל בו. תבואו, תתעסקו איתו. מהר קמו החכמים, הלכו לבית, רחצו אותו, הדבישו אותו תכריכים חוץ מכם, ולקחו אותו, והייתה מספידה אותו, ואומרת, תפקו עליו, היה לומד תורה כל הזמן, היה צנוע, היה ענב, היה שתקן, היה חסיד, היה קדוש, וסיפרה בשבחו. בסדר, והגיעו איתו עד בית העלמין, והיא הולכת אחריהם. וצועקת, תפקו עליו, תפקו, תפקו. קברו אותו. שימו לי את הקבורה, אמרו נבוא בשבעה לבקר, אבל מה עם האישה המסכנה, אישה כעת אלמנה, מי יטפל בה? נקשו אליה, אמרו לה, גברת, מחילה, אני רוצה לדעת, מה שמך את, כדי שאנחנו נדאג לך? אמרה להם, אני קוראים לי חגיגה. חגיגה? לא מכירים חגיגה. אין שם כזה, יש שם כזה? אפילו במשרד הפנים אין, עוד אף אחד לא עלה על דעתו. סוף הבינו, אמרו זה לא אישה, זה מסכת חגיגה, הוא היה לומד אותה טוב טוב, עם כל העומק, לאורך ולרוחב, ברא מלאך בדמות אישה שקוראים לה מסכת חגיגה.
והיא באה לטפל בו כשנפטר. הוא נפטר פתאום בבית, ואף אחד לא ידע ממנו. לא היה לו קרובים. זה היה ערירי, לא עליכם. והיא באה לטפל בו. אז אתה רואה מה אדם עושה כשהוא לומד תורה. מה אדם עושה שמקיים מצוות. בורא מלאכים שהם שומרים עליו. על הרב נאמר, ביטל לך תנחה אותך, שוכבך תשמור עליך, והקיצות היא תשיחך. ביטל לך בעולם הזה תנחה אותך, שוכבך לא עליכם חוץ מכם בקבר, תשמור עליך, והקיצות בתחיית המתים היא תשיחך. אז זוכה אחרי זה איזה, אז זה מלאכים סוגים כאלה. יש גם מלאכים של ארץ ישראל, ויש מלאכים אחרים של חוץ לארץ. לכן תראה יעקב אבינו, כשהוא בא לצאת לחוץ לארץ, מה ראה? סולם, והנה מלאכי אלוהים עולים ויורדים בו. מלאכים של ארץ ישראל עולים, מלאכים של חוץ לארץ יורדים ללוות אותו. הוא היה בחרן 20 שנה, ליוו אותו מלאכים של חוץ לארץ. עכשיו שחזר, בסוף הפרשה שעברה, מה כתוב שם? ויעקב הלך לדרכו, איפה זה? פה בארץ ישראל. ויפגעו בו מלאכי אלוהים. יצאו לקראתו מלאכים של ארץ ישראל, אלה מלאכי אלוהים, קדושים. ויאמר יעקב כאשר העם, או, הנה ברוך השם, אני בארץ ישראל, מחנה אלוהים זה. ויקרא שם המקום מראו מחניים. למה? שם התחלפו המשמרות. מלאכים של חוץ לארץ עלו חזרה, מלאכים של ארץ ישראל באו. אז הנה מצאנו כעת, כבר מצאנו כמה סוגים של מלאכים יש. אחד, זה מלאכים שמלווים את האדם תמיד, ממינו ומסמולו, יצרתו ויצרה לשני מלאכים שומרים עליו. אלה שבאים בליל שבת לבית גם כן, זה אותם מלאכים. אחרי זה יש מלאכים שנבראים מהמצוות, כמו שאמרנו שיוצאים מהבית עם טלית ותפילין, אלה מלווים אותו. יש מלאכים עוד שמכל מצווה ומצווה, מכל לימוד ולימוד שהוא לומד, נברא מלאך. ואלה עושים. עכשיו, יש מלאכים אחרים שהם מלאכים ממונים על ענייני העולם הזה. למשל, יש, כך כתוב, מביא רבי אברהם אזולאי, כל ארץ, מדינה, יש לה מלאך שלה, שהוא ממונה עליה. כמו הוא אמרת לכם, השר של אובמה, יש לו שר שלו. יש שר של טראמפ, יש של ביידן, יש של פוטין. כל אחד מלאך סוג אחר. ומלאכים ממונים גם, יש מלאכים ממונים על ההרים. כל הר יש לו מלאך ממונה עליו. אחרי זה, יש גם מלאכים ממונים על הצמחים, כל צמח וצמח, לא כך הגמרא אומרת, זה בראשית רבה מובא. אין לך כל עשב ועשב שאין לו מלאך המכה עליו ואומר לו גדל. זה הקוס הזה, יש לו מלאך שמקיים אותו. ברגע שהמלאך עוזב אותו הוא נקרע. לכן, אם ראית חתול, דרס אותו אוטו, היה מלאך ממונה עליו, עזב אותו, נדרס, מרמינן. וכן על זה הדרך, כל אחד יש לו מלאך ממונה עליו. לכן יש רבי אברהם אזולאי כותב דבר מעניין מאוד. אמרתי לכם כעת על חתול, הוא כותב, אדם שיש לו בבית עכברים, לא יהרוג אותם ביד, אלא מה יעשה? יביא חתול, שיתאכל אותם. אבל חתול ככה, חתול אמיתי, לא, לא זה, שהוא אז, מאומן, טוב. לא הוא יאכל אותו. למה? הוא אומר מפני שכל בוקר הבעלי חיים אומרים שירה לקדוש ברוך הוא. כמו שהגמרא אומרת, הכלב מה הוא אומר, בואו נשתחווה ונכרע, נברכה לפני אדוני עושינו. בשירת הבריאה שכתב רבי שמעון בר יוחאי. וכן, יש חתול מה הוא אומר, הנחש מה הוא אומר, השועל מה הוא אומר, האריה מה הוא אומר.
אחד אמר בבית הכנסת בבוקר, התרגז, אמר לי, אמר הזברה מה הוא אומר, תזכה למצווס. הוא עושה צדקה בבוקר. אז כל אחד יש לו מלאך ממונה עליו. עכשיו הוא אומר, אם אתה תהרוג את העכבר, המלאך של העכברים כעת פחות שירה, אומר. נגיד, יש לו 10 מיליארד עכברים ממונה עליהם. עכשיו הרגת לו אחד, נהיה פחות מ-10 מיליארד. נהיה 9,999,999 אחדים. נחסר אחד. אתה מה אתה תעשה? תביא חתול, החתול יאכל אותו. עכשיו החתול יגיד כעת שירה בשבילו ובשביל העכבר. הבנת איך זה עובד? זה ככה. למה? הוא שמח, הוא אכל, אז הוא אומר שירה בשבילו. אותו הדבר, אדם אוכל עשבים, אוכל פירות, ירקות. יש אנשים קונים, אוכלים כל יום עשבים, כל מיני זרעונים, כל מיני זה. אז הוא אומר שירה לפי המספר הזרעונים שאכל, ככה אומר שירה, לשבח את הקדוש ברוך הוא. אז תראו כמה מלאכים יש לו לשם יתברך, שכולם עושים את רצונו. אבל אין לו נחת רוח לשם יתברך בשום דבר, לא במלאך, לא באף אחד, אלא בעם ישראל, שאנחנו בניו, שאנחנו באים ועושים את רצונו. היה פעם, מספרים, שבא אחד אצל המגיד ממזריץ' ואמר לו, הרב, תתפלל עליי. הוא היה עשיר, והיה איש עסקים, בירי שמיים. הוא אומר, תתפלל עליי, מה יש אתה, אני חסר לך כל טוב. אמר לו, כן, הרב, יש לי, אבל העסקים רוטפים אותי. האנשים, זה לווה, זה מלווה, זה מבלבל לי את הראש. בבית יש לי כאב ראש עם האישה, עם הילדים. אין לי מנוחה רגע, ואני כל הזמן טרוד ועשוק ורצוץ כל הימים. אמר לו, אז מה אתה רוצה? אומר, אני רוצה לנוח, אקנה לי איזה וילה באיזה גבעה. אני אבנה לי וילה, שב שמה, ויהיה לי ספרייה, כל הספרים שבעולם יהיה שם. ואני אשב בשקט ואלמד תורה שם, ויהיה לי משרת אחד שהוא יבשל לי, יכין לי את האוכל, והאישה יהיה לה דירה משלה, תשב בשקט, לא תפריע לי, ואני משבת לשבת אהיה עם האישה והילדים, וכל השבוע אני אשב ולמד. אמר לו הרב, אז מה אתה רוצה? אתה רוצה מנוחה? אז אתה רוצה להיות כמו מלאך. זאת אומרת, יהיה לך וילה, יהיה לך משרת, יהיה לך מי שיחבס לך, מי שיטפל בך, ואתה תלמד בלי כאב ראש, לא יכאב לך הראש, לא יכאב העיניים, האוזניים שומעות יופי, העיניים רואות מצוין, שש שש, הכל, אז אתה מלאך. אבל בשביל מה ברא אותך? יש לו מלאכים למעלה, עושים את רצונו. הוא ברא אותך בשר ודם, עם כל התורח, עם כל הצער, עם כל הלחצים, עם כל האפשרויות והכאבים והאיסורים, ואתה עובד אותו, זה גורם לא נחת רוח. זה כתוב בספרים, הבן אורי אומר, שאין כמו בשעה שבא יהודי לבית הכנסת והוא עייף מכל היום, כמה עבד קשה, כמה טרח, כמה עד שהסתדר עם בעל הבית, עד שזה, עד שקנה מה שקנה אוכל לבית של הערב, לתת להם, לילדים, טרף, טרף לשיניהם. עד שהשיג את מה שהשיג ועד שעשה מה שעשה, והוא בא ועומד ואומר, השם שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך. הקדוש ברוך הוא באותו רגע אומר למלאכים, תשתקו כולכם, לא רוצה לשמוע אתכם. רוצים להגיד שירה. כתוב, יום היה מצווה אדוני חסדו, בלילה שירו עם מי? עכשיו מגיע הלילה, הם מתחילים לשיר לו. אמר להם, רגע, אני לא רוצה, רוצה לשמוע אותו איך הוא מתפלל ערבית, רוצה לשמוע אותו איך הוא אומר שמה ישראל, לשמוע אותו איך הוא אומר ואמונה כל זאת קיים עלינו. הנה הוא אומר עמידה, זה גורם לי נחת רוח. למה?
הוא בשר לדם, יש לו לחצים, יש לו צרות, יש לו ייסורים, יש לו מכאובים, והוא חרף כל זה מגיע לבית הכנסת ובא ועומד ומתפלל או יושב לומד. ואני אסיים לכם בעוד דבר אחד נפלא, כותב מדרש, מדרש שיר השירים, זה שיר השירים, מדרש ישן, במדרשים של היום זה לא מופיע, ראיתי אותו בילדותי. אומר בשיר השירים, משקני מנשיקות פיהו, כי טובים דודיך מיין. מה פירוש ישקני? מי מנשק נשיקות פיהו, כי טובים דודיך מיין? אומר המדרש כך, תשמעו. האבא שולח את הילד לתלמוד תורה, ללמוד תורה שם, לוקח איתו את החומש, מלמד אותו הרב, ויקרא אל משה ודבר השם אליו בעוד מועד לאמור, מסביר לו את הפסוק, הפסוק השני, אדם כי יקריב מכם קורבן השם וכולי, מה זה בהמה, מה זה בקר, מה זה צאן, תקריבו את קורבנכם וכולי, בקיצור, עם כל הפירושים. והילד כל היום עייף בבית, בתלמוד תורה, הרב צועק עליו, מלמד אותו, מרביץ בו תורה, לא מכות חס ושלום, תורה. ואז אחרי זה שולח אותו, הולך לאכול את הארוחה שלו, מה שיש לו, איזה סנדוויץ' אמא הכינה, לפעמים אוכל נגיסה אחת וזהו עוזב. אתה תראה ברחוב הרבה יש על הגדר חצי סנדוויץ' או שלוש תרווי ככה עם סימן של שיניים. טוב, זה הילד הזה מגיע בערב לבית, פלל מנחה, הגיע בערב, אמא שלו אומרת לו, פלל ערבית, פלל ערבית. עכשיו אומרת לו, אמא, אני אכין לך ארוחה, מה אתה רוצה היום? חביתה? מה אתה רוצה? פיצה? מה אתה רוצה? אומר לו, אמא, אני עכשיו צריך לחזור על הלימוד, הרב נתן לי את החומש, אני צריך לשבת, לקרוא, לחזור על החומש. פותח את החומש, אומרת לו, אני אכין לך אוכל. אומר, כן, אחר כך. הוא פותח את החומש, אבל הוא עייף. פותח, ואז מתחיל לקרוא, אבל הוא עייף, נרדם. נרדם, איפה הוא נרדם? אומר המדרש על הספר, ככה. שם את הראש שלו על החומש. והפה שלו פתוח. מתחיל לנחור. מתחיל להירדם. עכשיו יוצא לו רוק מהפה. יורד הקדוש ברוך הוא מלמעלה, מכיסא הרכבות, תראו מה זה. מנשק אותו על הפה, את הילד הקטן הזה שנרדם, לוקח את הרוק שלו, שם אותו בתוך קופסה, כך אומר המדרש, וסוגר אותו. באים המלאכים, שואלים לקדוש ברוך הוא, בנו של העולם, מה אתה עושה ברוק הזה? אומרים, זה לא העיסוק שלכם, זה העבודה שלי. אבל תספר לנו, שקט. זה אני טיפלתי בזה, אני מבונה על הילדים, אני לא שמתי שום מלאך, שום... אני אישית שומר על כל ילדי ישראל, טוב? שומר את זה וקופסאות, יש לו מלא קופסאות שם, האוצר עם קופסאות, עם כל הרוק של הילדים מיום שנברא העולם ועד סוף העולם, טוב? מגיע סוף העולם ומשיח בא, המתים צריכים לחיות. איך חיים המתים? אמרה הגמרא, שאיש, איך כתוב? כל איש, איך? כיתל אורות, בארץ רפאים תפיל העיר. ויש שם מקל ביד שלו, כל אחד הולך עם מקל. מה זה מקל? הגמרא אומרת, זה המקל הזה, כל אחד מאיתנו הולך בית הקברות, אומר לו, תדפוק על הקבר. תגיד לו, אברהם, קום. אתה הולך שם, ראובן, קום. הוא קוראים לו, חיים, תקום. הגיע הזמן, תחיית המתים. ואז הוא קם. אבל יש רשימה. והוא הולך לפי הרשימה. מי שלא ברשימה, לא קם. עכשיו, מה קורה? כל אלה שלמדו תורה, שומע? כל אלה שלמדו תורה, קמים בתחיית המתים. כי הגמרא כך אומרת, כל מי שבו טל תורה, טל תורה מחייהו.
אין בו טל תורה, אין טל תורה מהיום. אז קמים. והנה, נשארו כמה עשירים ומיליונרים, מולטי מיליונרים, מיליארדרים, לא קמים. עולה העשיר למעלה אצל הקדוש ברוך הוא, אומר, אבא שבשמיים, למה הוא לא קם? הגוף שלו לא קם. אומר, לא, לא למדת תורה. אומר, אבל אני בניתי בית הכנסת, הקמתי תלמוד תורה, עזרתי לישיבות. הוא אומר, אני פתחתי כולל. השלישי אומר, אני עשיתי שיעורי תורה. אני עשיתי זה. אומר לו, כן, יפה. אבל תורה לא למדת. כסף נתת, תורה לא למדת. אז מה אני עושה? אני רוצה לקום. כולם קמים, אני לא קם. אומר לו, לך לילד הזה, קופסה, מוציא קופסה. הילד הזה, הנה הכתובת שלו, תלך אליו, תגיד לו, תן לי רוק. הולך לילד, אומר, הקדוש ברוך הוא שלח אותי אליך, תן לי רוק. אומר לו, מה אני אעשה? מה הרוק? אני לא יודע, אין לי רוק. אומר, לא, תגיד שאתה מסכים שאני אתן לי רוק. אני אלך לקדוש ברוך הוא. אומר לו, בסדר. עולה לקדוש ברוך הוא, לוקח את הרוק שלו, מגבל אותו באפר שבקבר. נהיה אפר, מגבל אותו כמו אדם הראשון, ועומד על הרגליים. זה דברי המדרש, ישקני מנשיקות פיהו. הקדוש ברוך הוא מנשק את הפה של הילד הישן בלילה, שהוא עייף, באמצע הלימוד, נרדם, שם את הראש שלו על החומש, הוא מכין את השיעור למחר, מפחד מהרב שלו, אז הוא רוצה להראות שהוא יודע, אבל מסכן עייף, והלחם בפה שלו ככה, ויוצא רוק. לוקח את הרוק הקדוש ברוך הוא, מנשק אותו ושומר אותו לעתיד לבוא לתחיית המתים. לכן תראו כמה אנחנו צריכים היום להיות ערנים, לעבוד את השם, ללמוד תורה. למה? ההבל הזה שיוצא מהפה, כך אומר הזוהר. תשים הבל, תשים זכוכית מול הפה. אמר לי אחד, הוא לא שם זכוכית, אבל מה הוא שם? פלאפון. הוא דיבר בפלאפון 20 דקות, פתאום הטלפון נהיה רטוב. מההבל, אמרתי לו, יופי, תקום בתחיית המתים. אמרתי, מה הקשר? אמרתי לו, אם דיברת דברי תורה, זה הרוק הזה שיצא מהפה, יוצא הבל, זה יקום בתחיית המתים. דבר דברים בטלים, מסכן, יש לו עוד זמן לישון עוד. אז כן, אדם ישתדל כמה שיותר ללמד תורה, וזוהר הקדוש כותב, כותב, ההבל הזה שיוצא מהפה בשעה שאדם לומד תורה, נהיה מזה מים. הרי איך במזגן, איך נהיה מים? זה מהאוויר החם, נכון? שהוא מוציא אותו, ואז נוזל המים. נוזל המים, נהיה מים. מזלן מים, מדל ים. ואז יש את האש, זה החום. אתה שם את היד על הפה, נהיה חם. לפעמים בחורף רוצים לקרר את היד, נכון? הבל פיו. אז זה, הוא מחמם את הידיים, אז זה אש. וזה, ואוויר זה רוח. והמים זה ההבל שנהיה מים. אפר זה הגוף. אש, רוח, מים, אפר. מגבל אותו וקמים בתחיית המתים. אנחנו נתפלל לאבינו שבשמיים, שיזכה אותנו. נראות בתחיית המתים. אתם יודעים מה יהיה בתחיית המתים? נראה את אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון, יוסף ודוד. נראה את כל הצדיקים, כל הקדושים והתיאורים, האבות, איזה שמחה תהיה, אדם הראשון וחווה, וכל החכמים שהיו. היה עליו השלום רבי יעקב עתיה, השבוע הפטירה שלו, נכון? ביום שבת. צדיק יסוד עולם, קדוש, ענב, חסיד, צנוע, נחבא אל הכלים, אין כמוהו. עובד השם באמת. בקרוב נראה אותו בתחיית המתים. היה, כי היה שותק, כל הזמן שותק. והוא היה עושה הרבה צדקות, הרבה מעודד תורה וחוכמה. לכן אדם, מה שיכול פה בעולם הזה, לעשות עוד תורה ועוד מצוות ועוד מעשים טובים, ועוד לעזור ולעזור ולעזור, זה יהיה לטובתו אחר כך. נתפלל לשם יתברך שירחם עלינו.
וישלח לנו את הגואל במהרה. יש בחוץ רבותיי את הספרים על חנוכה, וגם סידור של אבא, כוונות, אפילו שאנחנו לא יודעים לכוון, עושים את זה בבית, זה שמירה, זה טוב. שם גם הנוסח של הנרות הללו, וכל מה שצריך בחנוכה, גם יש שם על פורים, יש שם על פסח, עוד מעט פסח. כבר, הכנת את הבית לפסח? אמר לי אחד, השכן שלי אמר לי, אשתו התחילה להכין את הבית לפסח. כבר התחילה לסדר, הארונות, הכל. אז צריך להתכונן, מי יודע? בעזרת השם, מה אתה רוצה? מה? מה הוא אומר? אין ספרים, הוא נתקע עם האוטו. אין? אין ספרים, הוא נתקע עם האוטו. אין ספרים? אז מה היה בחוץ? הוא הלך? הוא הלך. טוב, הלך. אז בקיצור, מכאן נדע כמה עניין גדול לעבוד את השם וללמוד תורה ולהוסיף עוד מצוות ועוד מעשים טובים. תזכו לשנים רבות, תודה רבה. אני מברך מכאן את כולם. שברך אבותינו הקדושים אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, דוד ושלמה, יברך את כל הקהל הקדוש הזה, גדולים וקטנים מהם ושהם ובניהם ותלמידיהם וכל אשר להם. פקד העם יברך את חון, זכה את חון וישמע בקהל צלות חון. תתפעל קום תשתה זום מכל צרה ועקתה, והם אמרת אדוני ויסעדכם, ויגן בעדכם, ויפרוס סוכת שלמה עליכם, ואיתה ביניכם ובינינו אהבה ואחווה, שלום וראות. וסלק סען חינם ביניכם, וישבור על הגלות והגויים והערב רע והבגץ, מה צווארנו צורכם, קיים בכם ובעל מקרא שכתוב, אדוני אלוהי אבותיכם, יוסיף עליכם ככם אלף פעמים, יברך אתכם כאשר דיבר עליכם, תזכו לכל מילה דמתה, ומלא כל משעות לבכם, לטובה ולברכה. הרב דרור, רב הקהילה, רב הקהילה, הרב דרור, השם מברכהו. ויאריך ימה בתור שותה בנעימים, ויוסיף עוד כוח בתורה, במצוות ומעשים טובים לכולם, ויוסיף לו אורך ימים ושנות חיים, וכבוד יוסיפו לך. זכו למצוות, והשם יהיה עמכם תמיד. רבי חנניה, בן הקשה אומר, הצורך קדוש חוזקות ישראל, כך יבא להם תורה מצוות שאני אמר, מה יחפץ מעם צדקו, מגדיל תורה ויאדיר. אני רוצה להגיד לכם שאני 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 רוצה להגיד לכם שא